הקפלה הוא מלון עסקים, לאנשי עסקים שמגיעים בעיקר למתם והסביבה. יש בו 29 חדרים, יש פה טרקלין עסקים ומגיעים לפה גם לא רק ללינות אלא גם לכנסים. אנחנו בחרנו להציג במלון אומנות מאוד ייחודית שבעצם מציגה גם את חיפה וגם את הקטע הבינלאומי, כי מגיעים לפה המון תיירים. כל האומנים שמציגים במלון הם חיפאים או חיפאים לשעבר שמציגים בחו"ל או גרים בחו"ל. כרגע גם בתקופה הזו אנחנו עושים פה יותר ארוחות שף למשל במלון בערב, קבוצות של ישראלים, הקרבה של המלון לים מביאה לפה הרבה ישראלים, קצת להכיר את חיפה, להגיע לפה, לעשות סיורים בעיר ולהכיר חיפה אחרת שלא הכרתם. תבואו, מוזמנים. מלון בוטיק בת גלים מתחיל את ההיסטוריה שלו ב-38, שהוא נבנה בתור בית קפה, עד שבינואר 2015 נפתח בתור מלון. שהמוטו שלו והדגל שלנו זה לייצר פה אווירה של בית. יש לנו 12 חדרים, זה מלון קטן, שאני יודעת פחות או יותר בכל חדר מה קורה בכל רגע נתון. כל אורח אצלנו הוא VIP. המלון נמצא קרוב לים, אחד החופים היפים, חוף בת גלים בחיפה. אנחנו עובדים, אנחנו אוהבים כשקשה לנו לעבוד, אנחנו אוהבים כשיש אנשים. אז תגיעו, תהיו בחיפה. חיפה עיר מדהימה. אנחנו אומרים, טריבוט לחיפה, אנחנו בעצם נותנים כבוד לעיר לפני הכל, כי זה מלון חיפאי. אנחנו מוצאים פה סטנדרט חדש בעיר, שאנשים קוראים, מה זה שום אחרדה, ישר קוראים, זה נהג מרוצים. אז אנחנו אומרים, זה לא נהג המרוצים, משפחה טמפלרית שגרה פה, והיא בעצם היא הליבה של כל המלון מבחינת מאיפה זה מגיע השם. אנחנו התחלנו פה עם כמה אומנים, כולם ככולם, אדריכל, יזם, מעצב פנים, מעצב מוצר, אומנות, הכל זה חיפאים. אתה יכול להשקיע פה עשרות מיליונים, ומה שהוא יזכור בסוף, זה שבלי לדעת מאיפה, הוציאו לו כוס יין ולא שאלו אותו אם אתה רוצה או לא. אנחנו מחברים אותם לארוחה הנכונה, לנוף הנכון, מחברים אותם בעצם לחוויה החיפאית, שאומרים, בוא נע, לא הכרנו, לא ידענו, זו הפתעה. המילה הפתעה חוזרת אצל כל אחד מהאורחים. פורים ופרחים גן עדן. זה האומן אואזיס.